קדושים. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל הדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמורו, אני אדוני אלוהיכם. אל תפנו אל האלילים ואלוהים השיחה לא תעשו לכם, אני אדוני אלוהיכם. כי תזבחו זבח שלמים, לאדוני לרצונכם תזבחו. יום זבחכם יאכל ומחורת, במטר עד יום השלישי, בה יש יסטרף. אם יאכל ביום השלישי פיגול הוא לא ירצה, לא אוכלה ובוא לא יישא. כי את קודש אדוני חילל ונחרטה הנפש ההיא מימיה. וקוצרכם את קציר ארציכם, לא תחלה פאת צעדיך, נקצור ולקט קצירך לא תלקט וחרמך לא תעולל. פרד כרמך לא תלקט לעני ולגר תעזוב אותם אני אדוני אלוהיכם. לא תגנובו, ולא תכחשו ולא תשקרו איש בעמיתו. ולא תשבעו בשמי לשקר, וחיללת את שם אלוהיך ויראת וחיללת את שם אלוהיך אני אדוני. לא תעשוק את רעך ולא תגזול. לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. לא תקלח חרש ולפני עיוור לא תיתן מכשול. ויראת מאלוהיך אני אדוני. כן, פרשת קדושים רבותיי. קדושים תהיו כי קדוש אני. דבר אל כל הדת בני ישראל. אומרים חז"ל, דבר אל כל הדת בני ישראל, מכאן שכל יהודי יכול להיות קדוש. אדם לא יכול לומר, תשמע, קדושה, קדושים, זה מעלה של צדיקים, אני לא שמה. זה נאמר ליחידי סגולה, ממש, ממש, אבל ממש לא. רבותיי, כל יהודי יכול להגיע לדרגה של קדושה. אתה קדוש, ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללו חסן. עם ישראל נקראו קדושים. אז קודם כל לא יזלזל לאדם במעלתו הוא. מי אתה? בנו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ואתה מעלתך גדולה ועצומה אצל הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו כבר כמה וכמה פעמים, מראה במסכת חולין, פרק גיד הנושה, ששם הגמרא אומרת שמעלתם של ישראל יותר ממלכי השרת. מישהו יכול לבוא להגיד לי שמלכי השרת הם קטנים? יש גיבור כזה שיגיד לי את זה. ואם אומרים לך שאתה מעליהם, אז אתה כן קדוש. רק מה, האדם מלכלך את עצמו. זה כמו שאני אמצא יהלום, שהוא נפל לתוך צבע. הוא התלכלך, הוא נפל לתוך פיח, הוא נהיה שחור. מה, אני יכול להגיד שזה לא יהלום? יהלום, יהלום מלוכלך, קצת ליטוש, קצת ניקיון, ווואו, הנה היהלום בולט. כל יהודי זה יהלום. כל יהודי מדרגתו היא למעלה, למעלה, גבוה, מעל גבוה. רק צריך להכיר בזה. כי מי שלא מכיר במה שיש לו, אין לו. אם אנחנו לא נדע מה מעלתנו, כמו שאמרתי כמה וכמה פעמים, אדם יש לו יהלום ביד, הוא לא יודע שזה יהלום, חושב שזה זכוכית, אין לו יהלום. כי הוא יאבד את זה, כי הוא לא יודע מה הערך. אדם שלא מבין את ערך נשמתו, לא יודע את מבין את הערך של הקרבה שלו לבורא התברך, את עצם היהודו, אותו יהודי, ולא גוי, את עצם היותו יהודי, העם הנבחר, מי חעמך כישראל גוי אחד בארץ, לחשוב ולדעת, הלו, אתה לא כמו כולם. מעלתך גדולה ועצומה אצל השם יתברך. אתה לא יכול לבוא ולחשוב שאתה כמו כולם, לא. לא ככל הגויים בית ישראל, לא, לא, לא. ואנוכי נטעתיך שורק ולא זר האמת, אומר הנביא. איך נהפך צורי הגפן נוכריה, ואנוכי נטעתיך שורק ולא עוזר האמת, ככה נביא ישעיה. מה אנחנו כמו גויים? ממש ממש, אבל ממש לא. וזה אחד הדברים שקשים לבני האדם. מה ההבדל יהודי לגוי? מה, זה אותו אף, אותו פד. כמו שאנשים יגידו, מה ההבדל? להבדיל, כן, אני סתם אפילו לא לוקח דוגמה, אבל סתם בתור ממש משל זול, אני אקרא לזה. מה ההבדל בין, אני יודע מה, בין סוסיטה וחנות של פעם לסוסיטה, בוא נאמר שהיום אם הייתה סוסיטה חדשה הייתה עולה 20,000, 30,000 שקל, ואתה אומר, מה ההבדל בין סוסיטה לבין, אני יודע, איזה רולסרו שעולה 6 מיליון או איזה מרצדס, מייבח, כל מעייני בח, אני יודע מה קוראים לזה, 6 מיליון, זה אוטו, זה ארבע גלגלים, זה יש לו דלת, אתה משוגע, מה אתה משווה למה? איך היו פעם אומרים סוסית הראשי תבות סבת אל בקרטוני ישראל? תגיד לי, מה אתה, באמת רציני? מה אתה משווה למה? נכון שזה רכב, אבל
זול, זה אתה נוסע כבר בגדר ואסע אתכם על כנפי שנשרים ואביא אתכם אליי. אתה יודע מה יש לך שמה? אז זה לא דומה. לא פגש ולא דומה. רבותי, יהודי זה משהו אחר לגמרי. אחד הדברים הקשים לבני אדם להבנה. חושבים שזה חלילה אנחנו גזענים. לא ולא. רבותיי, אין גזענות. אין שום קשר לגזענות. היהודי במקומו הוא, והגוי במקומו הוא. עם ישראל כיבד תמיד, מאז ומעולם, את כל האומות. ומי שלא יודע, הנביאים שלנו היו מתפללים על הצלחת האומות. עם ישראל היה מקריב 70 פרים בחג הסוכות כדי לכפר על החטאים של האומות, כדי שיהיה להם שפע. בית המקדש שלנו היה נותן שפע לאומות. שלמה המלך התפלל לקדוש ברוך הוא שמי שיבוא לבית המקדש, גוי יקבל הקשרות התפילה שלו יותר מתפילה של יהודי. מה שאתם רק רוצים, כי ביתי בתפילה יקרה לכל העמים. אין גזענות. אבל יש דבר כזה, יהודי ויש גוי. כל אחד במקומו הוא. ואף פעם אי אפשר להרבב בין הדברים הללו. ורבותיי, אני רוצה לומר לכם, וזה גדר של קדושה. כל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא גדר קדושה. סוף פרשת קודמת שקראנו, פרשת החרמות, על מה דיברה? פרשת העריות. כל פרשת העריות. איש איש של כל שער בשרו לא תקרבו לגלות ערווה, אני השם. גויה, זה חז"ל אמרו עליה נשגז. מה זה נשגז? נידע שבחה גויה זונה. ארבע באחד. אם אדם יחשוב שגויה, מה גויה? הלו, הזוהר הקדוש אומר, בעל בת אל נכר זה הדבר אחד הנוראים ביותר שיכולים להיות וקשורה בו ככלב, כמו שראינו אצל יוסף הצדיק, וזה דברים נוראים נאמרו על זה. מה יש בזה? מה יש בזה? רבותיי, אני רוצה לומר לכם, לצערנו בעולם שלנו היום, אני לא חלילה בא לומר את זה בתור כתרוג, אלא בתור בואו נלמד ובואו נתחזק ונחזק. איזה התבוללות יש בעולם, לצערנו גם בארצנו. איזו התבוללות מפחידה. אתם יודעים כמה מחבלים שיוצאים לפגע הם בכלל יהודים, כי אמא שלהם יהודיה. זה פשוט מזעזע. הוא לא יודע. הוא לא יודע שהוא פוגע באחים שלו. הוא גדל לך, אני יודע, באיזה כפר ערבי. הוא בכלל נכד של איזה רב, נכד של איזה יהודי. נכד של יהודי שהיה בשואה והוא הולך לעשות שואה ליהודים. אתם מבינים? זה עצוב מכל עצוב. אם יש לנו פה, רבותיי, ערבי נמצא עם יהודייה, הולכים אחרי האמא. הפוך, יהודי עם גוי, הילד גוי. וזה נורא והיום. זה נקרא בר מינן שמוליד ילדים לסדרה אחרה. אבל רבותיי, אתם יודעים, אתמול היה יום השואה. אני נסעתי ברחוב, חזרתי פה ביהוד, שמתי את הרכב במסך, אז חזרתי עם הרכב שמישהו שנתן לי, אז באמצע הדרך היה אזעקה, הייתה צפירה. אז כולם מצאו את המכוניות באמצע הכביש, כבר בעוד מועד, כבר שתי דקות לפני. הם היו מוכנים. לא הבנתי למה כולם עומדים בצדדים. אמרתי, מה קרה? מה יש פה? הפגנה? שכחתי. פתאום אני שומע צפירה. עצרתי את האוטו ועמדתי ואמרתי, תהילים, אסור לעשות חילול השם. אני שואל את עצמי, רבותיי, אזעקה, צפירה, הכל יפה, כל הכבוד, אשריכם. אשריכם על מה? מנהגי גויים? אז בסדר. מישהו למד לקח ממה שקרה בשואה? מישהו עצר לחשוב? הרי כשאנחנו רוצים לנתח מצב, כל מה שקורה חלילה שלא יקרה, כמו להבדיל בר מינן, אסון מירון, יושבים, עושים שיעורי בית, בודקים איפה היו הטעויות, הדחס, המקומות הצרים, המגשרים הראויים האלה שבנו, וכן על זה הדרך. הרי היה שם פשע, זה לא כל ספק. אז מה עושים? אז מה עושים? יושבים, דנים, חושבים, כדי שלא יקרה עוד פעם, לא תקום פעמיים צרה. מה? אני אעמוד, ובזה נגמרה השואה.
מה אתה עושה? מתייחד. מה אתה עושה ייחודי? מה נהיית המקובל? מה זה מתייחד? תספר לי, אני לא מצליח להתייחד עם סבתא שלי, עם אישה אחת, ביום הפטירה שלה לא מצליח. איך אתה מצליח להתייחד עם 6 מיליון שאתה בכלל גם לא מכיר אותה? רבותיי, מה זה הבדיחה הזאת? תסלחו לי שאני שואל, אני באמת, כמו ששואלים שאלות על התורה, מותר לי לשאול שאלות על החילוניות. מה לעשות, השם ירחם, אני כופר בחילוניות, אני כופר, אולי ידון איתי כי כופר, אבל באמת כופר בחילוניות, ואני שואל שאלה פשוטה. אתה שואל שאלות על תורה, למה שבת, למה זה? אני שואל, למה ספירה? להתייחד. בוא תסביר לי, באוזן שלי, עם הדונג שיש לי באוזניים, יש לי דבש בפנים, לא מבין. תסביר לי, מה זה? מה זה להתייחד? מה עושה העמידה? ובאיזה דבקות, התורה הנפשית. הוא סוגר את העיניים, הוא חושב על עוד אוברדרפט בבנק. באמת הוא חושב על אלה שמתו בשואה. אני לא מצליח, רבותיי, אני אומר לכם את האמת, אני לפחות. אני חושב שזה כולם, אם יודעו. היום אנחנו מרוב ששטופים בצרות, אני אומר לכם, לצערי ולבושתי, אני כבר מרגיש פחות ופחות ופחות את מה שקרה בשבת של שמחת תורה, שזה כל כך קרוב. וזה משהו שאנחנו ראינו ושמענו. אני כועס על עצמי ואני מנסה לעורך את זה כל הזמן ולהתחזק. אתה מספר לי שמשהו שקרה לפני 80 שנה ולא היית שם בכלל, ומספרים לך את זה, ואתה אומר, שואה. עותק, לך תאכל פיתה עם חומוס, תחזור, דבר איתי. תפסיק לבלבל את המוח. אני לא קונה את זה בלירה. בלירה לא קונה את זה. שיגידו מה שהם רוצים עליי. אני אומר אמת, לפחות אני אומר את האמת. תהיה אמיתי. מה למדנו לקח מהשואה? עמידה? שום דבר לא. אתם יודעים מה צריכים ללמוד? למה הגויים שנאו אותנו? למה הגוי שונא יהודי? למה הגוי מתאהב יהודי? אתם יודעים למה? כמה שאתה מנסה יותר להיות דומה לו, הוא ישנא אותך עוד יותר. כמה שאתה תהיה יהודי אמיתי, וירא שמיים, ושומר מצוות, ותעשה הכל כמו שצריך, הוא לא יתעסק איתך. הוא לא יתעסק איתך, הוא יעריך אותך ויכבד אותך. הוא יעריך אותך ויכבד אותך. אמרתי לכם כבר על מה שכתוב שם אצל בלעם ובפרשת בלק, אמרנו את זה הרבה פעמים, צריכים לחזור על הדברים כדי באמת שאני רוצה לקשר את זה. הן, בלעם אומר, הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. מה זה הן עם לבדד ישכון? למה צריך להגיד הן? תגיד עם לבדד ישכון, מה זה הן? מה זה המילה הזאת, הן? אומרים המפרשים, הן זה שני אותיות שלא מקבלות חיבור עם אף אחד. וזה עם ישראל. מה זאת אומרת? אם אני אקח א' וט' ביחד, כמה זה? אני מדבר על המספר, על הגימטריה, כמה זה? 10. ב' וח' זה 10, וג' וז' זה 10, וד' וו' זה 10. מי הבן זוג של ה' שיהיה לו 10? אין לו בן זוג. היחידי שיהיה בן זוג כדי ליצור 10, זה תהיה עוד אחת ה' כמוהו. הוא עם עצמו. כמו היהודי. בואו ננסה ללכת על המספרים העשרוניים, למעלה. בוא נעשה י' וצדיק ביחד זה 100, נכון? י' וצדיק ביחד זה 100, ח' ופ' ביחד זה 100, ל' וע' ביחד זה 100, מ' וס' ביחד זה 100, נון! מי הבן זוג שלה להיות 100? היא עצמה. שני אותיות, ה' ונון, לא מקבלות בן זוג רק עם עצמם, זה בא להגיד לך על עם ישראל, זה עם ישראל, הן עם! איזה עם זה? זה עם הן! רק עם עצמו! לבדד ישכון ובגויים לא יכולה שם, אם יהיו לבדד, אם יבודדו את עצמם ויהיו היי עם היי ונון עם נון, אז בגויים לא יתחשב, שום גוי לא יכול להתעסק איתו. אבל אם חלילה להפך, להפך, וזה גם כן, מה זה הן להם בלבדד ישכון, אומרים תגיד לי גויים למה נמשלו? גוי נמשל למה? אין כל גויים כמים רבים. מים רבים לא יכולו לכבות את אהבה, מה זה מים רבים? מה? מים מכבים את אהבה? אתם שמעתם מים מכבים אהבה? אחד יתאהב במישהי, אמא שלו מתעצבנת, שופט עליו דלי מים, זהו נגמרה אהבה. מה זה הדבר הזה? מה זה מים רבים? האהבה שיש לנו עם הקדוש ברוך הוא, מים רבים, גויים רבים, לך נכבוד את זה, יארגו, כמו שעשו למערך כל ההיסטוריה, יהודים מתו על קידוש השם, צחקו שמע ישראל, קפצו לאש. לך תמות אתה ואבא שלך ביחד, הוא אומר לאותו גוי. אני קופץ לאש על חוץ שמו יתברך, זה בשבילי הדבר הקטן. אתה מדבר איתי על עולם הזה, במי למתים בסוף? מי אתה? אני הולך לפני מלך מלכי המלכים, אני מפחד ממך?
איי, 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 אין כל גויים כמים רבים, רבותיי, גויים זה מים, כמו מים שוטפים. יכולים לקחת איתם, אתם יודעים שיטפונות לוקחים איתם, עם מלא מים לוקחים, בתים, חוניות, הכל סוחפים, מעלימים. צונמי, עם מלא. גויים זה צונמי. נו, זה גויים, זה מים רבים. עם ישראל, למענים שלו, אש. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, אז אנחנו אש. תגידו לי רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה, מים ואש, מי מנצח? כולם יגידו לי, ודאי מים? מה שאתה אומר, מים חמים את האש. צדקת אבל לחצאים. מים לא מחבים אש תמיד, יש מצב שאש מתגברת על המים. מתי זה? אם אני אקח סיר ועשה הפרדה בין האש למים, ואני אשים מים במתחת האש, מה יקרה? האש תעדה את המים, והאש תנצח. כשתהיה הפרדה בין המים, שזה הגוי, לבין האש, שזה עם ישראל, האש שזה עם ישראל יעדו את המים, אנחנו נצח אותם. אבל אם חליל לרבותיי שר ההפרדה, ועושים פגישות נוער ערבים ויהודים, וכל מיני קשקושים, וזה כל השטויות שעשו בתי הספר, הם הביאו עלינו את כל הדבר, ההתבוללות הזאת. פגישות נוער ערבים ויהודים, מה הם יצרו? מחבלים הם יצרו. מחבלים יהודים, זה מה שהם יצרו. רבותיי, אני חוזר עוד פעם לספר לכם את מה שאמר, מה שכתב היטלר ביומנו. My camp. My camp זה היומן שלי. היומן של הארור הזה, שימח שמו ויאבד זכרו. אי אפשר לתאר את ה... שאומרים את השם הזה, זה לקבל צמרמורות. רבותיי, אין מילה, אני אומר את האמת, זה לא בדיחה, אין מילה שתוכל לתאר מה שהיה בשואה. אי אפשר לתאר את זה במילים. כמו שתראו לך, אתה בחיים לא תבין מה קרה שם. בחיים לא תבין. כמו שפה בשבועות השבת, כמה שיתראו לך, לא תבין? לא תבין. והלוואי שלא נבין ולא נראה. אני אומר לכם, אותם אנשים שבאמת היו שם, ומכוחות ההצלה, ומזקה וכו', יש לי בשכונה אחד, שהוא היה הראש של הצוותים שם, הוא התמוטט. הוא התמוטט, הוא צריך לטיפול רפואי ונפשי גם יחד. מתרסק, אי אפשר לראות את זה. אי אפשר לראות את זה, תינוקות בתוך תנור, אתם מבינים? הוא לוקח תינור, שם בתנור, מדליק. אתם לא יכולים לתאר את הזוועות בכלל. אי אפשר לתאר את זה. כמה שיתארו זה, לא זה. רבותיי, רגעי האימה, רגעי הפחד. רבותיי, בשואה זה היה המוות, איך אמר אחד הניצולים? המוות היה הטבעי, והחיים היו לנס. מוות זה טבעי, אתה רואה אנשים מתים? כמו זבובים, זה נפל, זה נפל. אתה רואה אנשים שמתחננים למות. היו כאלה שהיו רצים לגדר, כדוע, כמו שלא מתקרבו לגדר, והיו יורים בו, רצים לגדר כדי שיירו בהם. רבותיי, יומנו של הרשע הזה, אתם יודעים מה הוא כתב שם? אחד הדברים שהכי מרתיחים אותי בחיים שלי זה, שיוצרים לך מהאנשים הכי רעים בעולם, יוצרים לך מהם אלילים. סטלין. אתם יודעים שבמדינה שלנו יש אנשים שעד היום מעריצים את סטלין? את הרוצח הכי גדול בעולם, יותר מהיטלר. סטלין הרג 73 מיליון בני אדם. שמעתם את המספר? 73 מיליון בני אדם הרג המפלצת הזה, המפלצת הרוסית הזאת, 73 מיליון. יש לנינגרד, שזה נקרא על שמו של לנין, גרד זה עיר. יש סטלינגרד, שזה סטלין, העיר של סטלין. רבותיי, האיש הזה היה... מפחיד, אנשים היו פוחדים להסתובב ברחוב לראות את הפרצוף שלו. הוא היה מתי לאימה ברמות. אני מכיר בן אדם שהיה בתקופה שלו. אחד, היום שיהיה בריא, כבר בן 90 ו... אז הוא סיפר לי. הוא אומר, אני הכרתי משפחה שהיה להם עניים שם, רוסיה עניים תמיד, ונשבר להם השמשה, וקוראים ברוסיה, אז במקום לשים, לקחת לזגג, כשזה עולה הרבה כסף, אז הוא לקח עיתון, מה שהוא מצא, ושם שם, וסגר ככה עם סלוטב, כדי שלא ייכנס לו הרוח לבית. סטלין עבר ברחוב, הוא ראה שבדיוק על הבזל של אותו אחד, התמונה שעלתה על העיתון הזה, שהיה תלוי שם על החלון, זה היה תמונה של סטלין, הוא אמר, ככה זה הזלת בי, הפכת אותי לחלון. הוא ירה לו בראש, עלה למעלה וירה לו בראש במקום. אי אפשר יותר בכלל. ואצלו להרוג כמו זבובים. כמו זבובים, ואנשים פה בארץ, בקיבוצים שהקימו פה בתחילת המדינה, אתם יודעים מה הם אמרו? אם סטלין היה פה, בא לפה ורואה את הקיבוצים, היה גאה בנו. איזה יופי. אתם חייבים לראות את זה. אתם מכירים סרטונים, אתם מתעלפים. סטלין! והם מבסוטים! אין לי אתם השתגעתם. מה קורה לאנשים? את מי אתם מעריצים? את מי אתם מעריצים?
אנשים מעריצים אנשים רעים, זה לא יאומן כי יסופר. מי נקרא נאור היום בימינו? אתם יודעים מי נקרא נאור? מי שהולך לקונצרטים של מוצרט, באך, וגנר, יש שם יצירות קומפוזיטוריות. אני מרגיש שם, אני רואה שדים באוויר. ואני רואה כמו מחול ש... תגיד לי, מה אתה? אני עובר ליד מקום, אני שומע את הקולות האלה, אני יכול להשתגע. זה עושה לי ויברציות בכל הגוף, זה מביא לעצבים. אני מבטיח לכם שרבותיי, מותר לאבלים לשמוע את זה. מותר לאבלים לשמוע את זה. זה רק יחזיר אותם בתשובה, לערער בתשובה זה מביא. זה פשוט מזעזע. וגנר! מוצרט! באך! אתם יודעים איזה הערצה יש לאנשים... מה יהיה? אתם יודעים איזה הערצה יש לאנשים הללו? אתם לא מתארים לעצמכם. רבותיי, וגנר, שהפעם שאלו במדינה, נותנים כסף לחרדים, זה הגזמתם, זה. יש תחנה ברדיו שקוראים לה כל המוזיקה. ושם יש את היצירות הללו של וגנר, באך, מוצרט, כל השמטס הזה. ואנשים, כמה שומעים את זה? כמעט כלום. זה תחנה של מתים. מי שומע את זה? אז שאלו, וזה עולה המון כסף להחזיק את זה בשנה. המון כסף, המון כסף. ממש מיליונים על גבי מיליונים. שאלו, בשביל מה אתם שמים את זה? הרי אף אחד לא שומע את זה. צעירים? צטנים? אולי דקה לפני שהולכים למות. כדי למות לפי הקצב. מה? תגיד לי! אתם יודעים מה הם ענו? אם לא יהיה לנו תחנה כזאת, אנחנו לא נחשב מדינה נאורה. יעליכם ועל הנאורה שלכם. עכשיו אני שואל שאלה. מי היה מורו ורבו של היטלר ימח שמו ללמד אותו שנאת יהודים? מי שיודע? וגנר. זה הקומפוזיטור הגדול שאנשים שומעים אותו. הוא לימד אותו שנאת יהודים והוא החדיר לו את כל מה שהרוע הזה שאתם רואים במפלצת הזו. זה מורו ורבו וגנר. שמעתם? ואנשים אומרים, איזה יצירה של וגנר. אין עליו בעולם. פוי מה שמו ויעבד זכרו. איך אפשר? אבל הוא כתב ביומן שלו, מורי ורבי זה היה וגנר. אבל הוא כתב ככה. אתם יודעים? השנאה שלי ליהודים לא התחילה ביום בהיר. שנאתי אותם תמיד, אבל לא עד כדי כך שרציתי להשמיד אותם. אבל אתם יודעים מתי הם מלאו לי לראש? אומר כשראיתי שהחלה האמנציפציה. אבל זה אמנציפציה? שוויון זכויות. נהיה שוויון זכויות. בהתחלה ליהודים היה אסור להיות למשרתים בכל מיני חלונות גבוהים, כמו בממשלה, כמו פה, כמו שם. היה אסור להם לבוא למשל למקומות כאלה של, איך זה נקרא, קונסרבטוריומים וכאלה. אתה לא יכול לנגן שם, אתה יהודי, אתה בחוץ. כל עוד הם היו מובדלים מאיתנו, שימו לב מילים של, של, של רוצח. כל עוד הם מובדלים מאיתנו, אולי הייתה לי בעיה איתם. אתם יודעים מתי הם עלו לי לפה? כשהם הגיעו למסדרונות הגבוהים, והם התחילו לשלוט, הם התחילו להיות עשירים, והוגי דעות, והם התחילו לבוא לקונצרטים שלנו, והם ישבו איתנו, והם הסתובבו עם בנות שלנו, הבנים שלהם, בנות שלנו, בנות שלנו עם בנים שלהם. והכי מכל, תקשיבו למילים הבאות, הכי מכל יצמרר אותי, זה שראיתי, אתם יודעים, בזמן השואה, לפני השואה, האיומה, את ההתבוללות, נורא, והייתה שמה, רבותיי, הגיעו למצב של השכלה, והשכלה, מי שלא יודע מה זה, אני אסביר. השכלה, זו תקופה של השכלה, זה אנשים שהתחילו לבעוט בתורה, לכפור בכל מה שאמרו חז"ל, והתחילו לעשות מהן, כמו שיש רפורמים, אז עושים בית כנסת, אבל אנשים ונשים ביחד, היא עולה לתורה, זאת התורת העולה, היא העולה. כן? מתנשקים עם העולה לתורה, היא מתנשקת עם הרב, איזה יופי. יש להם בתוך הבית הכנסת פסנתר בשבת, רמקול, באים למכוניות לבית הכנסת. תקשיבו טוב למילים של העריץ, של המטורף, של הרוצח, של האכזר, של המפלצת! ימח שמו ויאבד זכרו. אותו מפלצת נאצית, אני לא אזכיר את שמו, כדי לא לתת לו כוח שם למעלה. אתם יודעים, אזכיר שם של מישהו, זה נותן לו כוח. אבל, רבותיי, אותו... מפלצת. תשמעו מה הוא אומר.
הכי הרגיז אותי, וזה עלה לי לראש, זה שכשעברתי בשבת ליד בית הכנסת שלהם, ושמעתי אותם מנגנים את המנגינות של ה... של ה... של מה? של הכנסייה שלהם. בתוך... אותה יהודים עושים מנגינה של כנסייה, בתוך הבית הכנסת בשבת עם אורגן, וזה כבר הגיע לי עד פה. גם לשם, גם את זה גנבתם לנו. וזה הביא אותי עד כדי טירוף. שמעתם? מדהים. אתה רוצה להיות דומה להם? אני אומר, אני אראה לך מה זה. אתה כל כך תסנא אותם. אני אספר לכם סיפור. הרב גלינסקי מספר, עליו שלום, שיום אחד היה איזה אדמור, היה איזה אדמור אחד, באיזה מקום באירופה, והגיע אליו איזה אישה. בוכה, צורחת, רבי תציל, רבי יושיע, אמר לה, מה קרה גברת? אמרת לו שהבן שלה היא קירגויה אחת, הוא רוצה להתחתן איתה. התחתן. אחד התחתן עם חמור. אדם שמתחתן עם גויה זה לא חתונה, שתבינו, היא לא מקודשת לו, היא לא כלום, אין שום קשר. אי אפשר להתחתן עם גויה, אין דבר כזה, אין קידושים תופסים בגויה. בגויה או בגוי, זה שטויות. הרי את מקודשת לי, הרי את עציץ לי, בלבולי מוח, קשקושים, עציץ, היא תהיה לא יודע מה. בלבול השכל, אומרה אומרת זה בדיוק כמו שתלך לחמור, ותגיד לחמור, הרי חמורה לאתון, הרי את מקודשת לי. איזה יופי, אחרי תהיה מבסוטית, ותקנה לה גם איזה גורבט אם אתה יכול. היא אתון ואתה יותר חמור ממנה. אין קידושין תופסין בגויות. שטויות ואבלים. אבל הוא מתחתן עם גויה. שזה מזעזע. רבותיי, אז היא בוכה. הרב אומר לה, ומה הוא שומר מהתורה? אומר לו, לא שבת, לא כיפור, לא... כלום, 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 שום זכר. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? מה, אני אדבר איתו, הוא ישמע אותי? הוא יודע מה זה רב? הרי אם הוא חלל שבת, אז ודאי שהוא מזלזל גם ברבנים. מה אתה רוצה שאני אעשה, גברת? אני לא יודע מה לעשות. ואז היא התעלפה, בבכתה וצרחה, והרב ראה שאין לו ברירה. מה, את יודעת מה? תקראי לו, אני אדבר איתו. אז הוא קרא לו. הוא הגיע לרב ואומר לו, דה לך, אני לא בא אליך בגללך. אתה לא מעניין אותי, אני בא לך רק בגלל הכבוד של אמא שלי. אם לא היא, מה אתה מעניין אותי? אני לא מאמין במה שאתה מאמין, אני לא חי את מה שאתה חי. אז פנים. אבל הרב, לא, אני לא באתי לשכנע אותך, אני רק רוצה לספר לך סיפור. אמרו לו, סיפור, זה טוב. אומרת, שמה סיפור? ותעשה עם זה מה שאתה רוצה, אחרי זה תלך. אמרו לו, אני מודיע לך כבל עם ועדה, ויד כל הדוסים האלה פה, כל האחסידים שלך, כל הפינגווינים האלה שחור לבן, שאני מתחתן איתה. אני מת עליה, והיא מתה עליי, ושניהם מתים, צריך להביא חיים הקדישה. הרב, אתה לא מבין, אין מצב, אני, אין לי חיים בלעדיה. מה לא בסדר? אני לא אמרתי לך מה לעשות, אני רוצה לספר סיפור, תשמע, סיפור, סיפור זה טוב, ספר. רבותיי, תקשיבו, תקשיבו, אומר לו הרב, אני הייתי בשואה. היי, באותו יום שהגרמנים התחילו להסתובב ברחובות ולסחוב יהודים לרחוב, יהודים היו עושים שורות, ואחרי זה הייתה אקציה, מתחילים לחלק אותם, זה לפה וזה לשם, אי מלא. הם נכנסו לבתים ושלפו אנשים, פאק! אומר, הם ידעו שאני הרב והם שלפו אותי. אז יש חלק היו ברחוב, חלק היו בחדרים כאלה, חלק היו בחדרים יותר, ואני בגלל שאני רב דחפו אותי לאיזה חדר עם מלא אנשים, אנחנו נהיים צפופים בקושי זזים. טוב, אומר, אני בתוך החדר, אומר, לידי עמד איזה בחור אחד, בן 40, היה דופק את הראש שלו בתוך הקיר. מגיע לי! חמור! פימה! הכל מגיע! רשע! בטח! תלך נגד השם! מגיע לי! הרב אומר לו, רבי יהודי, תרגע, נלטף אותו. השם יעזור, בעזרת השם, עוד נצא מפה, ישועת השם כערב. לא, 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 לי מגיע! למה אתה מדבר ככה? אמר לו הרב, אני אם אתה שואל, אני אספר לך. והוא בוכה דם. אמר לו הרב, אתה יודע מי אני? אמר לו, שהוא בן למשפחה של תלמידי חכמים, ירא שמיים, אבא שלו רב, סבא שלו, שושלת. אבל הוא התרועע עם כל מיני טמבלים ונהיה טמבל, הולך את חכמים יחכם ורועה כסילים ירוע. מי שהולך עם כסילים ירח טמבל כמוהם. תגיד לי, מי החברים שלך אומר לך מי אתה? אנשים לא מבינים מה זה ההשפעה של חברה, לא מבינים, לא מבינים רבותיי מה זה ההשפעה של חברה.
השפעה של חברה, אין דבר יותר, אין דבר יותר נורא מזה. והנה, הוא מספר שהוא ידרדר, מהלך מדחי אל דחי. היום אומר לו, עשה כך יצרה, מחר עשה כך תשמע לעבוד עבודה זרה. אומר, ואז הוא נהיה ממש מחלל שבתות, חגים, מועדי ישראל, כיפור, כלום, כלום, לא נשאר לו לחלוחית אפילו. ואז הוא היה מסתובב עם גויים ומתרועיה, ואז הוא פגש איזה בחורה בלונדינית, עם עיניים כחולות, ברק החמה, אבל איומה כאן התגלות. גויה! מה אכפת לו שהיא גויה? התאהב בה, התאהבה בו, עיניו נתקלו בעיניה, עיניה בעיניו, הוא קיבל נקע, שני נקעים, ויאללה, החליטו להתחתן. ההורים שלו, ששמעו את זה, ניסו להניע אותו מהשטות הזאת, ולא הסכימו לשמוע מילה אפילו, והם ישבו עליו שבעה. כך היו נוהגים, ישבו עליו שבעה, כאילו הוא מת. אבל מה אכפת לי ממכם אתם? התחתן איתם, מספר לרב, התחתנתי איתם. נולדו להם ארבעה ילדים. אנס, גנץ, שמלץ, חללץ, אני יודע, שמות של שדים. אומר, כולם ילדים מפותחים, מחוננים, חנונים, הכל, מה שאתה רוצה. הוא אומר, הרב, תקשיב טוב, אני הייתי בטוח כל החיים שאני אוהב אותה ואני אוהב אותה, אבל הייתי בטוח שגם היא אוהבת אותי, וכל כל התפורה זה תפורה של אהבה, אבל אתה יודע מה קרה, הוא אומר, מה קרה? אמר לו, אתמול בלילה, הגרמנים מדהימו, שכל מי שיהודי צריך להגיע לעיר. ואם יש איזה יהודי, אפילו שהוא מתנהג כמו גוי במשך שנים, ולא יודיעו עליו, כל מי שמשתף פעולה גם הוא יארג. אבל מי שיסגיר אותו, אז הוא יקבל הרבה כסף מהמדינה, וכל הנכסים של אותו יהודי יעברו אליו. אומר לו הרב, אתה יודע מה קרה? אשתי. הוא חזור אומר, אשתי? מפלצתי? אומר לו, היא לא חיכתה לבוקר ולא ניסתה אולי להבריח אותי. היא באותו רגע הלכה לגרמנים ואמרה, הנה הוא יהודי. הם באותו רגע העבירו את כל הנכסים שלי שהייתי מאוד עשיר עליה על שמה, וכשיצאתי הסתכלה עליי באיזה בוז. אמר לו, כבוד הרב, אז תגיד לי, לא מגיע לי? ורק עכשיו הבנתי מה זה, מה ההורים שלי אמרו לי. יהודי וגוי לא התחברו לעולם. אני סיימתי את הסיפור, אומר לו הרב, ואתה עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. אתם יודעים מה עשה אותו בחור? אמא, כבוד הרב, איפה המזוזה? שמת את של המזוזה, אמר, אני נשבע, בא המזוזה הזאת שאני לא אתחתן איתה, עם הגויה הזאת. אחרי שהוא שמע את הסיפור הזה. צריכים לשמוע סיפורים כדי לדעת את זה, שאין ש... רבותיי, יהודיות שמתאהבות בערבים. אתם יודעים איזה לשון יפה יש להם לערבים? אתם יודעים איך הם יודעים לקנות את הבן אדם? וואלה, וואלה, וואלה. איזה אלופים. הם אלופים במשחק. אם פעם תופס אותו שוטר, אפילו שיהיה מחבל הכי גדול. ליש, ליש, וואלה, לחרב, חרב. אתה חושב כזה מסכן. שנייה אחת לא שם את הלב, מוכנס את סכין בגן. זה טבעם. זה טבעם. אז בחורות יהודיות הולכות אחריהם שולל, אבל הן מספרות כשהן מגיעות לכפר שם. מה הן עוברות? שוברים להם את העצמות ואת השיניים, לא בתור סלנג אני אומר את זה, מציאות, שוברים להם את השיניים, שוברים להם את העצמות, מרסקים אותם, כחולים בכל הגוף, מפזים אותם, משפילים אותם, מרסקים אותם. וואו! אבותיי צריכים להבין, אני פעם פה במקום הזה. הגיעו לי פה איזה מישהי. יוצאת עם ערבי, בהיריון ממנו. תשכנע אותה ערב לעזוב אותו. אני צריך לשכנע אותך? אני אומר לה, תגיד, אני צריך לשכנע אותך? מה, את לא מבינה איפה את נמצאת? והיא אומרת לי, עזוב, אתה לא תבין כמה הוא אוהב אותי. אמרתי לה, תרשי לי לא להתפוצץ עלייך בפנים מצחוק, ברמה שאת לא מבינה. הוא אוהב אותך? המכות שתחטפי ממנו בחיים שלך, והזלזולים וההשפלות שתחטפי, והסתירות והבוקסים והפיצוצים, זה רק אז את תגידי איפה הרב שדיבר איתי, למה לא שמעתי בקורא, למה הייתי טיפשה ולמה הייתי כזאת פזיזה ולמה לא שמעתי בכל הורים ומורים. ניסיתי בכל דרך לדבר איתם. אתם חושבים ששמע בקורא? לא.
ילדה את הילד, היא הלכה לגור איתו בכפר, מי יודע מה קורה איתה היום? מי יודע אם היא חיה? חורה צעירה. אתם לא מבינים, רבותיי, זה מטורף. קדושים תהיו, כי קדוש אני. מה זה קדוש? קדוש זה מופרש ומובדל. אנחנו אומרים במוצאי שבת, אנחנו עושים הבדלה במוצאי שבת. המבדיל בין קודש לחול. הבדלה הראשונה זה בין קודש לחול. יש קודש ויש חולין. חול. בין אור לחושך ובין ישראל לעמים. רבותיי, תדעו לכם, ההבדלה שבין אור לחושך או בין קודש לחול זה בדיוק כמוה, כמו אור וחושך, כמוה כהבדלה בין ישראל לעמים. בין יהודי לבין גוי. כמו שיש הבדלה והפרש בין שבת, בין יום השישי לששת ימי המעשה, יש הבדל בין יהודי לגוי. נכניס את זה לראש שלנו, רבותיי, זו לא קלישאה. זה לא איזה אמרה בשביל, טוב בשביל להוציא שבת, ברוך המבדיל בקודש לחול, יאללה, תדליק סיגריה. זו לא סתם אמירה, זו ברכה, זו אמת, זה אנחנו. אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו שווים. יהודיה שלא מעריכה את עצמה, יהודי שלא מעריך את עצמו, ידע לעצמו, זה יפגוש אותו יום אחד. אותו יהודי זלזל בזה, זה פגש אותו יום אחד בצורה צורבת. שאשתו, אשתו כביכול, היפה ועם העיניים הכחולות והאוהבת. באיזה דם קר מסגירה אותו לידי נאצי, תסתכל עליו ככה. האושר שלך עבר אליי. איך תמות. והילדים שלי אומר באיזה מבט קר הסתכלו עליי, כאילו אני אינני אבא שלהם. אתה לא אבא שלהם, אני לא הבנת. שהתורה אומרת של גויים לת לאו חייס. אתם יודעים מה פירוש המילים? לגויים אין יחס. אין יחוס משפחות, אין דבר כזה. רק לישראל יש יחס. אבא, אמא, בן. לגויים לת לאו חייס. אין יחס. יהודי שהתחתן עם גויה, שאין דבר כזה חתונה, או גויה שהתחתן עם יהודי, רבותיי, אין יחס. הפירוש המילולי אין יחס, זאת אומרת שזה לא אבא ואמא. אבל במציאות הפירוש היותר עמוק גם כן, הפנימי, רבותיי, לת לאו יחס, הוא לא התייחס אליך בחיים כמו אלייך כמו אשתו, או היא לא תתייחס לך בחיים כמו הבעל שלה. כל עוד זה ישתלם לה, היא אולי תשחק את זה מאוד יפה. כל עוד ישתלם לערבי להתייחס אליך יפה, הוא יעשה את זה, כמו שהם יודעים לעשות. ברגע שלא ישתלם להם, אתם ראיתם מהם עשו לנו. רבותיי, זה המציאות. מי שחושב אחרת, ידע לעצמו, הוא לא מבין כלום בחיים שלו. הוא לא למד היסטוריה חיה, לראות את ההיסטוריה בעיניים, מההיסטוריה הקרובה שלנו שאנחנו רואים בעיניים, והוא לא למד מההיסטוריה החוקה כלום בחיים שלו. תדע לך, יהודי וגוי זה כמו אור וחושך, כמו שבת ביחס ליום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, או כמו היחס שבין קודש לחול. אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יעלינו חסנה. קדושים תהיו כי קדוש אני. אתה אחד ושמך אחד ומחמך כישראל גוי אחד. אני קדוש, אני אחד, אתם אחד. קדושה, שלמות, ישראל אורייתא וקוד שבריך וחדו, עם ישראל והתורה. והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד שלא ניתן אף אדם, כלל ועיקר. מה נשאר לנו לעשות, אתם יודעים מה? רק ולדבקה בו, להידבק בקדוש ברוך הוא. איך נדבקים בקדוש ברוך הוא? ידבק במידותיו. מה הוא רחום מפתח רחום, מה הוא חנון מפתח חנון. תהיה כמו, תדבק במידות שלו. דרך ארץ קדמה לתורה. פרקי האבות לומדים עכשיו, תקרבו לחג שבועות, הלו. תפוס את עצמך לידיים, תלמד קצת יותר מוסר. תזכה עוד יהודי להגיע ביום שלישי לשיעור, שישמע, שיקשיב. שבוע הבא אנחנו הולכים לחגוג את יום העצמאות. האם באמת אנחנו עצמאיים? שמישהו יספר לי. מבחינה מדינית אנחנו עצמאיים? כן, עד שארצות הברית באה ואומרת ארצה. מה זה עצמאות? אין דברים כאלה? לא, לא, אתם לא עושים את זה. הם, רבותיי, זה הזוי. הם עוצרים חשבונות של יהודים, חשבונות של יהודים, של מתנחלים, עוצרים להם את החשבון, מעקלים להם אותו. למה? כי הם קשורים להסתה. למה לא מעקלים חשבון של אף מחבל בארצות הברית? מישהו שאל את השאלות הקרבות האלה? מי זה מעניין? זה הזיה. זה הזיה. אחות לנו בבית המלך, עוד אחות כזאת, ועבדנו. תראו איזה מציאות אנחנו מציעים, תורף, לא אמיתי. כמה אנחנו צריכים רבותיי באמת להתפלל, להגיע באמת לשלמות העם האמיתית,
שלמות אמיתית של העם עם עצמו, שלמות של העם עם הבורא, שלמות של העם עם התורה, שאז מגיעים לשלמות אמיתית, שזה ישראל הוראה את הביקוד שבריך וחד, ומי יכול עלינו? מי יתעסק איתנו? מי יכול להתעסק איתנו? למי יהיה כוח? ברור עולם יעלים אותו מהשורש. פריים או מארץ תאבד. הוא קוטל אותם מהשורש. אז אנחנו צריכים לדעת, רבותי, יום העצמאות, מה העצמאות שלנו? בואו תספרו לי. עצמאות, אמרתי לכם מה אמר פעם איזה ערבי ליהודי. עצמאות, זה עצמאות שלכם, וואלה זה עצמאות שלנו, זה מדינה שלנו. אז הוא אומר לו, מה? וואלה זה מדינה שלנו, עצמאות שלנו. אמר לו, מה פתאום, זה רק עצמאות שלנו? אמר לו, שלך? אמר לו, כן. וואלה, תגיד לי, אני יכול לבוא בתל אביב? אמר לו, כן. ראיתם ערבי בתל אביב? כן. אני יכול לבוא ביהוד? כן. בדח תקווה? כן. אני יכול לבוא בברק? כן. אני יכול לבוא בירושלים, בראשון לציון, בחיפה? אומר לו, כן. אמר לו, אתה יכול לבוא בטולקרי? לא. אתה יכול לבוא, השאלה איך תחזור, הרוס בעיניי לא נצמד. אתה יכול לבוא ברפיח? אתה יכול לבוא בעשה? אתה יכול לבוא אני יודע מה, איך קוראים להם אלה? השם ירחם, ישמור ויציל, שמות של גיהנם יש להם. אתה יכול לבוא שם? אז לי מי יש עצמאות, תגיד לי. אני בא אצלך ואתה לא יכול לבוא אצלי. מי? עצמאות. קדחת. אתם יודעים מה זה עצמאות אמיתית? עצמאות אמיתית, רבותיי, זה שאנחנו נדע שאני יהודי ואני אהיה עצמאי, ואני לא עושה מה שכולם עושים, זה עצמאי. אני לא עושה מה שכולם עושים, אלא מה שאני צריך לעשות. אבל כולם עשו עגיל, אבל כולם עשו קעקוע, אבל כולם, מה יש לך מהכולם, תגיד לי. אם כולם יהיו מטומטמים, גם אתה תהיה מטומטם. כולם יקפצו מהגג, גם אתה תקפוץ. כולם יקפצו מהאונייה לים, איפה שמסתובבים קרישים, ויגידו, בוא נראה איזה חמוד הקריש, גם אתה תקפוץ, גם אתה מטומטם. אז מאה קפצו ואתה היחידי תשאר בן אדם נורמלי, שימותו כולם, שיהיו סעודה לקרישים, אני אענה לזימון של הקרישים. יגיד, ברוך שאכלנו, משהו נגיד, ברוך שאכלנו. מה אתה רוצה שאני אעשה, משוגע? תהיה משוגע, אתה לא נורמלי. אני אמור להיות טיפש בגלל שכולם עושים שטות. אחרי רבים להטות, אבל לא תהיה אחרי רבים לרעות, ככה אומר הפסוק. כל אחד בא מביא לך פסוק, אחרי רבים להטות. מה אתה מביא לי פסוקים על מה? לא תהיה אחרי רבים לרעות, קודם כל. למדת את הפסוק הזה? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, גם אני בן העולם הבא. כן, יש המשך למשנה, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. מה, יש גם כאלה? כן, אתה. הפתע כעת שינה ואמור לו, אם היה שם לא היה נגעל. מה אתה? מה אתה בבית תמוח? אנחנו מחפשים תירוצים. הלו, אין תירוצים לאמת. אמת היא אחת. אתה רוצה להתחיל להפת אותה עם כל מיני פירושים ותירוצים? בסדר. אז זה שקר. זו לא האמת. האמת היא אחת. עשיו שונא ליעקב. האמת היא אחת, רבותיי. יהודי לא מקבל תערובת. בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, הנה ככרן יבורך גבר ירא אדוני. רבותיי, עם ישראל נשאלו לגפן. גפן מצרים תסיע. גפן לא מקבל תערובת. אתם יודעים שאי אפשר לעשות הרכבה על גפן? בכל זאת, התורה אסרה. בגפן התורה אסרה לעשות מה שנקרא כלי הכרם. כרמך לא תזרע כלאיים פן תקדש המלאה ותבואת הכרם. מה אומרים חז"ל? מה זה תקדש? תוקד אש. צריך לשרוף הכל. אסור בענה כלי הכרם. מה קרה? החיטה תגדל במקומה, הכרם במקומו, והכל בסדר. אפילו שהם לא מקבלים ערבוב, אומרת התורה ביחד לא יהיה. אבל תהיה כרם לא מקבל לרבוב, אי אפשר לעשות הרכבה, תנסו להרכיב ענבים ממה שאתם רוצים, לא יהיה הרכבה, אין הרכבה, לא מקבל הרכבה. כך גם עם ישראל, רבותיי, לא מקבל הרכבה, לא יכול להתערבב להיות גוי, להתערבב עם גוי, לא ילך, אין עם לבדד, היי ונו, לא יעזור לך כלום. אבל עם כל זה לזרוע אותם ביחד, זרע אדם וזרע הבהמה, לא ילך. צריכים להגיע לעצמאות אמיתית, רבותיי, אין לך בן חורין למי שעוסק בתורה, שבאמת נעשה את רצון השם, כרצונו ולא כרצוננו. לעשות את רצונו ולעובדו בלבב שלם, לא כמו שהנחשים רוצים שאני אגיד, אני אגיד, אלא אני אגיד את מה שהשם רוצה שאני אגיד. אני אומר את מה שהשם רוצה שאני אומר. שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצרותינו, שלח לנו משיח צדקנו. בעזרת השם יתברך נזכה לגאולה שלמה ברחמים. שהקדוש ברוך הוא יהפוך את רפיח לפיח. בעזרת השם, יאום אל פחם, יאום אל פחם, כל האלה. אללה, טול כרם, איזה טול. יעופו כולם, לא יישאר מהם שרים ופליל כל שונאי ישראל. נזכה לגאולה שלמה בקרוב בימינו, אמן ואמן.